גם בחלוף השנים, עדיין, התיעוד הזה, שהיום הוא מוצג כאן לראשונה במלואו, ביום השנה ה-40, לצאת הצוללת דקר, מאנגליה לישראל, לדרכה האחרונה בעצם, גם היום, התיעוד הזה כאילו צופה סוף. הנה המצלמה כאן מתעדת את כולם, את כל אנשי הצוות, 69 במספר. זה כמובן המפקד, רב סרן יעקב רענן, אבל מכאן ממשיכה המצלמה אל כולם, בבחינת צילום זיכרון חי אחרון. <אח> היום בטקס הזיכרון השנתי היטיב שר הביטחון אהוד ברק לתאר את ימי ההמתנה לצוללת, שלא הגיע. מדינה שלמה כאילו עמדה על החוף. והשקיפה ימים ארוכים אל אופק הים, ותקווה לנס ולעוד חיים מן הצוללת, אבל התקווה דעכה, והים מעין להסגיר את סודו. אז מה היה שם בבוקר האפלולי הזה על הרציפים של פורסמוס אנגליה? תזמורת עליזה אחת, ובני משפחות משרתי הקבע של הצוללת שהיו איתם שם, וגם קבוצת סקרנים, וצלם רשמי אחד, שתיעד את הכל. בעיקר את האנשים. וגם הסיום, צוללת מפליגה, ערפל דק, שבולע אותה? וחלפו 31 שנים עד שמקום תביעתה נמצא, לא כל כך רחוק מהבית, ורק השאלה, מה קרה שם בדיוק? השאלה הזו, יש לה הרבה גרסאות, אבל היא עדיין לא פתורה עד הסוף.